פעמיים בשבוע זה קורה. עובדי האוניברסיטה מתייצבים בשני מוקדי פעילות ומתנועים במרץ בהנחיית מדריכות כושר מיומנות. חלקם משתתפים בהתעמלות בוקר קלאסית, אחרים מותחים איברים בתרגילי יוגה ופילאטיס. תוכלו להתרשם מביצועיהם ובהמשך אף להצטרף אליהם בימי שני ורביעי במסגרת פרויקט התעמלות הבוקר שיזמה הנהלת האוניברסיטה. הפרויקט קיבל את השם בוקר של בריאות ומריצים אותו מחודש ינואר השנה. זה התחיל ברעיון של עובד שבישיבה עם המנכ"ל הציע לעשות התעמלות בוקר. המנכ"ל הרים את הכפפה והפעם השנייה שזה כבר קורה. אני מקווה שהפיילוט הזה יימשך כל הזמן. המוטיבציה הגבוהה של המשתתפים לא נעלמה מעיניו של איש הספורט הוותיק ויקו חדד, שהיה שותף ליוזמה והוא מלווה מקרוב את הפעילות. אני שמח שאחרי הרבה שנים שאנחנו מדברים על זה בקמפוס, דוד, מנכ"ל האוניברסיטה, החליט לאמץ את הבקשות של העובדים בשולחן עגול שהם עושים, והתחלנו את הפעילות, זה כבר פעם שנייה, והפעילות הולכת ומתעצמת. בסיום המפגשים חוזרים העובדים ליחידותיהם השונות, כשהם רעננים וטעונים באנרגיות חיוביות. אני חושבת שזה עשה לי את הבוקר, קמתי עייפה ואני חושבת שאני הולכת לעבוד עם הרבה יותר מרץ היום, זה בהחלט מבורך. חילוץ עצמות הוא בבחינת תיקון הגוף וגם תיקון הנפש. כמאמרו של אחד מיקירי האומה מיכאל בן חנן הזכור לטוב, בוקר טוב לכל המאזינים וכל המתעמלים, היכונו.